אני רוצה לספר לכם על אורן מלכה. אורן מלכה הוא תושב שכונת נאות שקמה, נשוי, אב לארבעה ועובד בחברת הייטק מצליחה. בעשור האחרון הוא בנה 9 בתי כנסת חדשים, 4 מקוואות מפוארים, 8 גני ילדים, ודאג גם לשפץ את כל בתי הספר התורניים בעיר. הוא דאג לבנות מרכזי קהילה ונוער, ודאג שיהיו סלי מזון לנצרכים בערב החג. אורן מלכה הוא אדם צנוע. רובכם לא מכירים אותו. הוא נחבא אל הכלים, לא מתראיין, וסדר היום שלו עמוס בעבודה. אורן הוא אדם חכם. אורן ידע שהוא לא יספיק לבנות את כל זה, גם אם הוא יעבוד על זה כל שנותיו. אז הוא פשוט הלך לקלפי, שם פתק של ש"ס, וקנה לעצמו מניית זכויות של כל העשייה התורנית בחמש השנים האחרונות. אחים יקרים, פעם בחמש שנים יש לכם את ההזדמנות לרכוש את מניית הזכויות של ש"ס. תקדישו 5 דקות ומניית הזכויות תפעל עבורכם 5 שנים. תהיו חכמים, תהיו אורן.